שנעשו בו מעשה ניסים. זה הייתי לפני הרבה שנים, הייתי עובד על הכתבי יד של רבי אלעזר חזן, זכר צדיק וקדוש לברכה, של חושן משפט. הייתי רואה שהוא מביא את הבאר היטב, אני לא מביא אותו תמיד בראשי תיבות, אבל ראיתי דבר מוזר. דבר ראשון, לפעמים הוא כותב בהר היטב בית הטט. זה נורמלי, בהר היטב, כל הרבה כותבים את זה בהר היטב בית הטט, זה הנורמלי. על הרבה מקומות הוא כותב בית הטט, בהטט. לא הייתי מבין מה זה, למה פעמיים טט? וזה לא היה חד פעמי תגיד בלי כוונה כתב עוד טט. כמה וכמה פעמים. וגם ראיתי עוד דבר מוזר, שלא תמיד מה שהוא מביא בשם בהר היטב זה נמצא בבאר היטב. לפעמים לא נמצא, לפעמים נמצא במקום אחר, סימן אחר, סעיף אחר, לא תמיד באותו מקום. אמרתי, יש כאן משהו מוזר. אז אני ידעתי שיש שני באר היטב. יש את הבאר היטב של רבי יהודה טיקטין, ויש את הבאר היטב של רבי מנחם מנדל. עכשיו, בחושן משפט נתפס בשולחן ערוכים המפורסמים של הרב מנחם מנדל. אז אמרתי, בוא נבדוק, אולי בשולחן ערוך השני של הרב טיקטין יש שם את מה שהוא מציין. ובאמת התחלתי לבדוק, וראיתי שכל פעם שהוא כותב בהטט, הכוונה באר היטב טיקטין. וכשהוא כותב באר היטב, זה הבאר היטב שנמצא בשולחן ערוך. אבל מה קרה? הספר הזה אין אותו, איפה יש אותו להשיג? אין להשיג אותו היום. אין את הבאר היטב הזה, אין אותו בשום מקום. אז היה מאוד לא נוח, כל פעם הייתי צריך הוצאה חוכמה, או כל מיני ספר הלאומי, צריך לחפש את השולחן ערוך הזה. היה מאוד לא נוח. באותו זמן שהייתי עוסק בזה, הייתי צריך לנסוע לאורוגוואי. היה שם איזה עניין שהיינו צריכים ללכת לאורוגוואי. אז הגענו לשם, הלכתי שם, אמרתי להם, אני רוצה לראות בתי כנסת עתיקים, בשביל להכיר, לראות מה יש שם, לראות איזה ספרים, אם יש משהו. אז אמרו לי, כן, יש כאן בית כנסת עתיק של העדה הטורקית. יש שם המון טורקים. הגיעו מטורקיה ישר לאורוגוואי. והבית כנסת נמצא בשכונה ישנה, אבל בית כנסת יפה, אמרו לי שהוא מפואר בית כנסת. ויש איזה יהודי אחד שלקח על עצמו את המצווה לטפל בבית כנסת, לטפח אותו והכל. קוראים לו, אם אני לא טועה, רפאל אדרי. עד היום נשאר לי השם שלו. באמת סידרו לי, בדיוק היה להם קשר איתם, אנשים שהייתי מכיר, אז התקשרו אליו יום שישי בצהריים, נסעתי מיוחד לשם, לקחתי מונית, הגעתי למקום הזה. הלכתי עם איזה מישהו שליווה אותי. הגענו למקום הזה, אז הוא עשה כמו מוזיאון כזה קצת. שם שם למשל מעם לועז בלדינו המקורי. שם איזה כרך אחד ממנו. שם שם איזה פנקס של החברה קדישה של המקום הזה. משהו מעניין מאוד, היה להם פנקס גדול, וכל בן אדם כותבים מה היה סיבת המוות של עולם. חוץ מהגיל, והכל, גילאים צעירים, זה לפני 100 שנה, היו אנשים נפטרים צעירים. כל מיני ברמין אנשים מתו בלידה, כל מיני מחלות, כל דבר היה כתוב בדיוק מה. פנקס שמן מאוד. והיה שם גם כן הרבה דברים עתיקים שהיה להם שם, מאוד מאוד מעניין היה. ואמרתי לו, יש לכם אולי איזה גניזה? אמר לי, כן, בטח, יש לנו גניזה גדולה מאוד, אני צריך את זה לבית הקברות, אין לי זמן, אין לי כוח. אמרתי לו, טוב, תן לי לבדוק מה יש שם. אמר לי, תיכנס, לקח אותי באיזה חדרון ליד ארון הקודש. ממש ליד ארון הקודש, איזה חדרון כזה, ושם מלא ארגזים מלאים גניזות. אז התחלתי לחפש. מצאתי כל מיני דברים מעניינים. אחד פתאום, זה שהיה איתי, הוא היה גם מסתכל שם, פתאום לוקח את הספר הזה. הוא אומר לי, תראה, מה זה הספר הזה? הוא אומר לי, מה זה? אני אומר לו, בוא נבדוק את זה. לוקח את זה, שולחן ערוך חושן משפט, עם באר היטב, מרבי משה פרנקפורט, שהוא היה גיסו של רבי יהודה טיקטין. וזהו הבאר היטב שהייתי מחפש. וזה דפוס ראשון. זה משנת תק"כ, לא דפוס ראשון, אבל דפוס הקדום מאוד מאמסטרדם. ממש הספר יפה, נראה שאף אחד לא השתמש בו. מאז שיוצרו אותו עד היום. ממש כאילו היה מחכה לי בשביל לעשות. יש כאן חתימה מאוד מעניינת. כתב יד יש שם? יש כאן, תראה, כתוב כאן מקנת כספי, זה השולחן ערוך חושן משפט עם הגאות ישר, אומר אחרים, בעיר גיברלטר, כן, לעבודת קוני, עבד השם יצחק סננס בן אדוני אבי שלמה. אני חושב שזה היה בן אדם שהוא היה שם, היה לו איזה תפקיד שם בגיברלטר, אבל הספר הזה ממש אמרתי, איך הגיע לאורוגוואי? איך הגיע לאורוגוואי, שאלה טובה.